אני רוצה להגיד לכם עכשיו עצה מאוד מאוד חשובה, כל מי ששומע אותי, אם זה יעזור לעוד אנשים, זה יעזור לכם ויציל אתכם מהרבה הרבה צרות. אל תפנו בחיים לרווחה לעזרה כלכלית, אם יש לכם ילדים. אם יש לכם ילדים, אל תפנו לרווחה. אני חוזר על זה, אם יש לכם ילדים, קשה לכם כלכלית, אל תפנו לרווחה. למה אל תפנו לרווחה? כי סיכוי גבוה שהם ייקחו לכם את הילדים. גם אם לא ייקחו לכם את הילדים, הם יאיימו אליכם שיבחו את הילדים, וישימו עליכם פיקוח, וישללו ממכם את החירות, וזה צרות צרורות. אני לצערי מכיר לא מקרה אחד ולא שניים, שאנשים ממש בתמימות, אתן לכם דוגמה הכי פשוטה, אנשים שאני מכיר, אנשים טובים, חברים שלנו, שהאימא הייתה אחרי לידה, והיה לה קצת קשה וקצת חוסר ברזל, ואמרו בבית חולים יש עובדת סוציאלית, היא אמרה לעובדת סוציאלית שקצת קשה לה, היא חשבה שהיא תקבל קצת עזרה בבית עם התינוק, החדש שנולד. זה מה שהיא חשבה. עכשיו במקום עזרה בבית היא קיבלה פיקוח בבית שמפקחים עליה ומאיימים עליה שיקחו לה את הילד כי קשה לך לטפל בו, אז יקחו לך את הילד, והיא נכנסו לצרות צרורות, וברוך השם הם יצאו מזה בסוף בשלום. אבל אני מכיר מקרים שלא יצאו מזה בשלום, שהרווחה פשוט באה ולקחה את הילדים וזהו, בשלום. ועכשיו הם היו צריכים להיכנס לאורחי דין וסיפורים ואבחנות ולשלם כסף לפסיכיאטרים שיעשו אבחנה לאימא שהיא יכולה לטפל בילדים, ובקיצור הורגים בן אדם אחרי לידה על הדבר, וסך הכל מה היא רצתה? סך הכל היא רצתה שיעזרו לה. צריך מקרים אחרים שממש לקחו את הילדים מהבית והבטיחו ערים וגבעות וקשה לכם וזה ונעזור לכם, נביא אותו לפנימיה ויהיה לו טוב, ובסופו של דבר הביא אותו לפנימיה של אנשים חצי עבריינים, ובקיצור והילד כבר החתימו אותם על תופסי אפוטרופסות שהילד כבר לא שלהם, וזהו נגמר הסיפור, אין גמרו את הבן אדם, וחבל, באמת חבל במקרים האלה. ולכן אני מייעץ לכל מי שבא אליי, יש לכם בעיה כלכלית, יש לכם ילדים, אל תפנו בחיים לרווחה, כי הסיכוי שיקחו לכם את הילדים הוא מאוד מאוד גבוה. וגם אם לא ייקחו את הילדים, יבלבלו לכם את השכל ויעשו לכם בלגן, חבל. חבל להיכנס לצרות. טוב, אז תודה שהייתם איתי ולהתראות.